תודה רבה, אדוני היושב-ראש, כנסת נכבדה. רק כמה משפטים קצרים לחברי הבית מהליכוד. מהתנועה המפוארת שפעם הייתה לי לבית אידיאולוגי, והיום נשאר ממנה רק השם והלוגו. הליכודניקים מסתכלים על מה שאתם עושים בשמם ונגאלים. ההסתה, הפייק ניוז, אבל בעיקר המוכנות לשרוף את המדינה למען האינטרסים של בן אדם אחד, שכל קשר בינו לבין ערכי ז'בוטינסקי, בגין ושמיר הוא מקרי בהחלט. אגב, חברי הליכוד, באמת נתניהו לא החתים אתכם לאחרונה על עוד איזשהו מסמך נאמנות. וכמו שהוא אוהב להחתים על נאמנות, כך גם כשמישהו ממפעל ההסתה נחשף, זורקים אותו לכלבים. פתאום לקליה אין קשר להסתה, פתאום אין מימון, וזו סתם יוזמה אישית של איזשהו בן אדם. מאז הקמת הממשלה, אני וחבריי בתקווה חדשה מותקפים על ידי מכונת ההסתה הביביסטית. כללות, איומים, פייק ניוז, בעצם מה לא? במקביל, חבריי בליכוד, זנחתם את האחריות הלאומית, ועכשיו אתם מנסים באמת בכל דרך, אבל בכל דרך, לפגוע באזרחי המדינה. נכים, עולים, מתיישבי ישע. אולי אתם ונתניהו רוצים שהשומרון יהפוך להיות עיר מקלט לעבריינים? נמצא שם את ביבי מסתתר שם בעוד איזה שבוע. וזו הסיבה שאתם כל כך שמחים להפיל את החוק היום? אתם ממש אופוזיציה ביביסטית למדינה וכתם בדפי ההיסטוריה. אבל יש גם קולות אחרים בליכוד שהבינו שהקיצוניים חטפו להם את המפלגה, ולהם חשוב לי להודות כאן ועכשיו. אותם חברי מרכז ופעילי ליכוד כותבים לי באופן פרטי עד כמה הם מתביישים במה שעושים בשמם ובשם הליכוד. עצוב מאוד שאתם חברי הכנסת לא מתביישים, או שאתם מתביישים בלב. אתה אולי מתבייש בלב, אחרים אולי לא מתביישים בלב, אבל אתם בחוץ משתפים פעולה עם ההפקרות הזו. תודה, חבר הכנסת אבוטבול, תודה רבה. החתימו אותך על נאמנות השבוע או עוד לא? אתה בעצם לא חבר ליכוד, אתה עוד יכול לברוח. המכונה של המנגנונים עוד לא רודפת לך את המפלגה מבפנים. אותך לא רודפים, אתה במנגנון אחר. אבל חברי הליכוד נמצאים במנגנון רקוב ששובה אותם, ויש להם אפילו מודיעין שככה מחפש אותם, שאם הם יעיזו להתהפך, אז ירדפו אותם. בוא, את מכונת ההסתה הביביסטית כבר ראינו. אתה גם מוזמן להיכנס לפייסבוק שלי ולראות